בבוקר, סמוך לשעה 6:20, מחבל נכנס דרך שער שכם לרחוב הגיא, במזג הפנימי של שער שכם, הצליח לדקור יהודי בכל חלקי גופו, והחל במנוסה לכיוון רחוב דוד. תוך כדי התנהל מרדף אחרי החשוד, ממש לפני שפגשו בו שוטרים, הוא הצליח לדקור יהודי נוסף, קטין מאזור בנימין. בכל מקרה הבחור נוטרל, ממה שאנחנו מבינים כרגע הוא תושב שטחים שנכנס במהלך כניסה ביום השישי האחרון של הרמדאן. באחת מצב ראשונית שקיימנו בראשות מפקד המחוז, תוגברו המערכים גם של עוטף ירושלים, הכניסות, המעברים, סובב עיר העתיקה והעיר העתיקה. אנחנו בהערכות C גם ללילת אל קדר היום. אנחנו כרגע מסיימים את הפעולות האחרונות בזירה, בינתיים עדיין לא פתחנו את הזירה, נסיים את הכל, ולאחר מכן שיתאפשר נוכל להחזיר את הצירים לשגרה. עד כאן, תודה רבה.